שמי אדם, אני מנהל את האופרציה במוצר סרוויס אנבר בחברת HP. ההרצאה שאני נותן היא בעצם לא להראות דברים שאנחנו עוד לא שם, אלא באמת להראות את הבעיות שהיו לנו, מה הפתרונות שחיפשנו, למה הגענו ואיך פתרנו את הבעיות הקיימות אצלנו בארגון, ואיך זה בעצם שיפר אותנו. זאת אומרת, הסשן יהיה זה use cases, אני אשתדל להשאיר זמן לשאלות בסוף כדי שתשאלו. בדרך כלל כשמדברים על דוקר וג'נקינס, דוקר יותר, אז באמת אנשים הרבה חושבים שזה באמת נחלה של סטארט-אפים וחברות קטנות ואנטרפרייז לא יכולים לזוז כי זה מאוד כבד וזה מאוד חדש ויש הרבה מגבלות, סקיוריטי ופרפורמנס ודברים אחרים. אכן יש כמה כאלה. אז לפני שמגיעים לפרודקשן, אז מכניסים את השינויים, את הדברים, בצורה מאוד מאוד איטית, ונתחיל מהבעיות. המבנה הארגונים שלנו, אנחנו מאוצר מאוד צעיר, שנתיים, אחרי 8 חודשים היינו בפרייבט בטא, עוד 4 חודשים היינו בפרודקשן. המטרה העיקרית של הארגון זה לנוע מהר, לספק פיצ'רים, לתת תמיכה במהירה ללקוחות, וכמובן להרוויח כסף. אובר ג'אוגרפיס, ישראל, ארצות הברית, סין, שיתוף של אינפרה, בעיות שאנחנו מכירים, הרבה אנשים עובדים בזמנים שונים. ובואו נתחיל ב-Development Environment. לפני שאנחנו מגיעים ל-Continuous Integration ול-Production, קודם כל בואו נראה מה היה אצלנו מבחינת הפיתוח, מאיזה בעיות סבלנו. קודם כל, Infrastructure. Infrastructure, שרובכם אתם מכירים את ה-Open Source שיש פה, את Apache Tomcat, MongoDB, OpenFire, Postgres, הרבה קומפוננטות, הרבה דאטאבייסים. יש בו גם מוצרים של Enterprise, כמו HR Vertica, שזה ה-Big Data, Autonomy, שזה Intelligent Search. כל זה בעצם הסטק של האפליקציה, ואנשים צריכים להרים את זה על המכונות שלהם. קצת מסובך. אז מה הפתרון שהתחלנו להפתח? אמרנו, עוד אין לנו סקריפטים, עוד אין לנו פאפט, עוד אין לנו שף, עוד לא קונפיגוריישן, לא אנסיבל, לא כלום. בואו בעצם בשביל אופרשנל קוסט הנמוך של המוצר ולנוע מהר, בואו נעשה shared infrastructure. כן. נקים את זה פעם אחת וניתן בעצם לפיתוח לעבוד מול השארד. אבל אז בעצם אחרי שנה גילינו שזה לא מחזיק מעמד, בצורה קטסטרופלית. ברגע ש-150 איש עובדים עם טיימזות שונים על אותה אינפרסטרקצ'ר, האופרשנל קוסט של הקבוצה שלי היה פשוט בשמיים. שברו, הדברים נופלים. יש כמובן את הארגון ה-IT שעושה באמת את המאמצים הכי כבדים שזה לא ייפול, אבל דברים נופלים. ואז בלילה מאירים אנשים. זה לא עובד לי מסין, זה לא עובד לי מארצות הברית, אנשים לא ישנים, ותכלס, הפרודוקטיביטי של המוצר מתחיל לרדת בקצב מסחרר. זאת אומרת, הפיתוח לא מתעסק במה שהוא צריך להתעסק. הבן אדם עשה upgrade סתם, מה שהוא רץ לו, הפיל את כל הסביבה, הפיל את כל הפיתוח. ועוד משהו שהוא מאוד חשוב, אנשים עובדים מהבית. אנשים עובדים מהבית, מתחברים, ואז הם מקבלים טיימאוטים, כן? פותחים את ה-connection, VPN, מקבלים טיימאוטים, אומרים, אוקיי, איך נסתדר? בואו נגדיל את הטיימאוט. יגדילו את הטיימאוט. מה עושים אחר כך? עושים פוש. לאן זה מגיע? לפרודקשן. קצת בעייתי להגדיל טיימאוט בפרודקשן. אז אמרנו, אוקיי, למה רוצים לשנות? פרודוקטיביטי. ואז חיפשנו משהו שהוא אולטימטיבי, יפתור לנו את כל הבעיות, לא היינו נעולים על שום טכנולוגיה. בריינסטורמינג עם הפיתוח, בואו תגדירו בבקשה מה ה-requirement שלכם מהסביבת עבודה המושלמת שאתם חושבים. ואז הגדירו ותכף נעבור. אבל מה שפתר לנו את הסיפור הזה זה דוקר, אוקיי? דוקר התחיל לפני כמה שנים כאופן סורס, שתי מילים לאנשים שלא מכירים ולא עובדים זה כרגע. זה די אינטואיטיבי, מאוד קל. התחילו ב-2014 או 2013, אתם רואים את ההורדות של הקונטיינרים שלהם, וזה בעצם הקצבים של הגרוס. זאת אומרת, אחד הדברים החזקים שבאמת הקומיוניטי עשה אדופשן מאוד מאוד מהיר. הם גדלים בסדרי גודל של 1,000% over year בשימוש ובקונטריביושן. זאת אומרת, כשאנחנו התחלנו, אנחנו באמת היינו early adapters, התחלנו בגרסה 0.4, גם תרמנו דברים, אבל העניין הוא שאנחנו נמצאנו המון לבד. היום כשאתם נכנסים לעולם הזה, הוא כבר הרבה יותר עשיר, הרבה יותר מלא, וגם הכניסה והכנסה לתוך הארגון היא הרבה יותר פשוטה. אז דוקר אוברוויו, אני לא הולך להיכנס לטכנולוגיה, כי זה סשן נפרד, אם רוצים לעשות איזה drill down, אני אתן אוברוויו מאוד מאוד קצר. אני אגיד שזו הגבלה לא נכונה,
אבל זה סוג של וירטואליזיישן כדי להיות פשוט, אני כבר אומר מה מוסגר, זה לא נכון, אבל בעצם אנחנו יודעים את הוירטואליזיישן הרגיל, KVM, VMware וכך הלאה, יש את המכונה, אנחנו מייצרים את המכונות שלנו, עובדים איתם, הם פולי איזולטת אחת מהשנייה, רק בעצם מה הבעיה? זה ביינרי, VMware בסופו של דבר זה VM, זה מכונה, אי אפשר לשמור אותו בשום מקום. זאת אומרת, אתם יכולים לעשות אימג' אבל הוא משתנה, אז איך עושים טרייס למה שהשתנה? אוקיי, זה אחד הבעיות. ועוד בעיה, שיש לכם את הבלייד שלכם, אתם מתחילים לחתוך אותו לחתיכות. יש אוברד מטורף על מערכות הפעלה. עוד CentOS, עוד רדט, עוד אובונטו, עוד ווינדוס, עוד מערכת הפעלה, יש אוברד לכל הסיפור הזה. הדוקר היה קיים תכלס מלפני 10 שנים, כן? זו טכנולוגיה של לינוקס, של סן מלפני 10 שנים, LXC, כמו שאתם מכירים, ואז בעצם דוקר אמרו, אוקיי, אנחנו מבינים שיש את הדבר הזה, בואו נבנה מעל זה פרמבורק, אקו סיסטם, שהמפתחים יוכלו לעבוד את זה בצורה מאוד נוחה, ובואו נחבר את הקומיוניטי. אז יש לנו את האימג' שזה בעצם המקבול למה שאנחנו רגילים היום, בואו נקרא לזה ארטיפקט, שזה הבילד טיים, שמה שהוא אמור לכלול זה בעצם את כל הקונטנט שלנו ואת כל הדיפנדנסיס. אחד הדברים החזקים שאנחנו לא צריכים לחלק את זה לשום דבר, אם אנחנו מרצים טומקאט עם וואר בפנים, אז זה כבר לא רק בוא תתקין לטומקאט ולפני טומקאט בוא תתקין לג'אווה ובוא תשפוך לי את הוואר, כל הדיפנדנסיס ארוזים באימג' אחד, מה שמאוד מקל על הדיפלוימנט הסופי. אנחנו לוקחים את האימג' איך שהוא רץ אצלי על המכונה, כך הוא רץ בפרודקשן. לא אכפת לי בעצם מה הקייס, מה קורה במכונה עצמה, אם כמובן לא שינו לי יוזר או משהו כזה, אז בגדול זה מאוד פשוט. הוא מבנה מתוך ליירים. ליירים זה אומר כשאנחנו באים ומורידים את האימג' על המכונה לפני הריצה, מה שקורה בעצם, אנחנו מכירים את מייבן, הוא מוריד לפי רק את הדלתאות. אותו דבר קורה בדוקר. זאת אומרת, גם משפרים פה את הזמן ההורדה של האפליקציה לתוך המכונה שלכם. האימג' ירד, הוא מוריד רק את הדלתאות. וכמובן הקונטיינר, שזה בעצם ה-runtime של האימג' שאנחנו מריצים אותו, יכולים לשלוט מה כמות ה-CPU, מה כמות הזיכרון, עם איזה דיסק עובד, עם דיסק פנימי, עם דיסק חיצוני, מה כתובות IP, כמו שבסשן פתיחה, הכיוון הוא everything is a code. גם היום, גם הנטוורק הופך לקוד, security הופך לקוד, performance הופך, configuration management, הכל קוד, monitoring system, הכל קוד. אנחנו רוצים לנוע מהר, אנחנו רוצים לבוא לחוות חדשות ולהביא את הסולושן end to end. אוקיי, שאלנו את עצמנו, מה בעצם ה-requirement שאנחנו מבקשים מהתחנת העבודה שלנו? המפתחים אמרו, קודם כל אני רוצה להריץ הכל על המכונה שלי בלי להיות תלוי באף אחד. לא ב-IT, לא בספורט, לא בך, לא בי, ואני הייתי מאוד רוצה שהם לא יהיו תלויים בי, כי זה התפקיד שלי שהם לא יהיו תלויים בי. ואז חשבנו, אוקיי, איזה טכנולוגיות יכולות לפתור את זה? וגרנט ודוקר, אנחנו נראה את השילובים. אני רוצה לשלוט על מה אני עושה deployment. אני רוצה את הפוסטגרס שלי, את המונגו שלי, ואני לא רוצה את כל השאר. אני עדיין לא רוצה לערב אותך. יש. אני גם רוצה לעשות טרקינג על השינוי. מה קורה? הגרסה של פוסטגרס התקדמה, אני רוצה להיות בתוך הלופ. היום לא היו בתוך הלופ. פיתוח לא מעורב, מה קורה בפוסטגרס? זה צוות אופרציה, הדברים משתנים, הם מעורבים לגמרי. עוד יותר חשוב, אני רוצה שתבטיח לי, אדם, שמה שאני מתקין אצלי על המחשב, זה אותה תצורה שאני מתקין בפרודקשן. וביי דווי, מאיפה הגיעה הדרישה הזאת? כשהיו את הבעיות, מה אנשים התחילו לעשות? להתקין את הפוסטגרס ואת המונגו אצלהם על המחשב, והם טועים, והגרסה לא תואמת, והם מקנפגים, מפה מתחילות, אצלי זה לא משתחזר. אני רוצה לבדוק קלאסטר על המחשב שלי, איך מתנהגת האפליקציה שלי כשאני מעלה את פוסטגרס במודל של High Availability. אפשר לעשות את זה. Advanced Networking Cluster. יש כל מיני מוצרים שאי אפשר להתקין אותם על מכונה אחת, כי הם צריכים כתובות IP שונים וכך הלאה. עם דוקר זה מאוד פשוט. Monitoring. כשהדברים רצים ואנחנו בפיתוח, לפעמים יש בעיות, רוצים לנטר את זה. לא משהו מסובך, לא משהו מוניטורינג סיסטם כמו בפרודקשן, אבל שייתן את הבייס איפה אנחנו נמצאים. אינטגרציה עם ID, כמובן, רוצים להמשיך להיות מסוגלים לדבק, וכמובן, אנחנו רוצים שהלוגים, כי כשאני רואה פיתוח עובד על Windows, יהיו אצלי המכונה. לא רוצה לעשות SSH, לא רוצה להבין איפה זה נמצא, תביא את זה אליי. אז בואו נדבר על ה-Development Environment Stack. Virtual Box. Virtual Box על המכונה שלכם, מייצר את ה-Virtual Machine. Vagrant, CLI. מעל וירטואל בוקס, שתוכלו לכתוב את כל הסקריפטולוגיה ברמת בוקס. מה הממורי, מה כמות ה-CPU וכך הלאה. אתם מגדירים מה רץ, מה לא רץ.
דוקר, כמובן, פאקר. אנחנו דיברנו על וירשואל בוקס, אבל מי שאמור לבנות אותו? אתם משדרגים את הגרסת דוקר, אתם לא רוצים לעשות את זה בצורה עדנית. אתם רוצים שיהיה לכם תהליך בג'נקינס, שבסופו של דבר מה שהוא עושה, הוא לוקח את הווירטואל בוקס, מקמפל אותו עם סקריפטים פרדיפיינד, פה אתם יכולים להכניס את הכלים האהובים עליכם, אנסיבל, פאפט, שף, מקנפיגים את המכונה, יש לכם מכונה, היא ארטיפקט שיורד לכל המכונות של הפיתוח by request. שום דבר לא אוטומטי. לא צריכים לדחוף לאנשים, הבן אדם יודע לבד מה אתה צריך למשוך. וכמובן, תעשי אדוויזר, נראה איזה דמו קצר, שמראה לכם מה קורה במכונה הלוקלית שלכם. כמה טיפים, זה הפלאגינים שאנחנו השתמשנו, שבאמת הקפיץ אותנו קדימה, בשביל השאר, פרוקסי קונף, אתם רוצים להיות מסוגלים להעביר את הפרוקסי לתוך המכונה שלכם, בלי להיות תלוי מה בעצם הפרוקסי אצלכם באנטרפרייז, מה הפרוקסי אצלכם בבית. אתם אומרים, אני מגדיר את הפרוקסי בחוץ ושופך אותו למכונה, הכל מתעדכן בצורה אוטומטית. נגרנט, פלאגין מאוד נחמד. הרי בסופו של דבר ישנו את הסקריפט שאותו אנחנו מעריצים שהוא מייצר את האפליקציה. אבל מי בעצם בא ושולט כמה אינסטנסים אני מעלה, מה גודל הקלאסטר, האם אני רוצה להתקין או לא להתקין. מבחינת הפיתוח לא רצינו להכניס אותם לסקריפטולוגיה שלנו. אז בעצם הסקריפט הזה מאפשר הכנסת YAML בצורה מאוד פשוטה לתוך Vagrant פייל, שהוא יושב ליד הפייל הסקריפטי שמריץ את כל האפליקציה, והעברת פרמטרים. הפיתוח עובד רק דרכו, ותכף תראו את הדוגמה. רביט MQ, כמה נודים? 1, 2, 3, זה מה שהם צריכים לדעת. אתה רוצה להתקין אותו או לא רוצה להתקין אותו? זה שתי השאלות שהם שואלים. טיימזון, אם אתם עובדים עם דאטאבייס ואתם מריצים טסטים מכונה הלוקלית שלכם, אז הטסטים שלכם בדאטאבייס, הרבה מהם תלויים על הזמן, אתם רוצים שהזמנים יהיו מסונכנים. אתם יכולים לשלוט באיזה טיימזון אתם נמצאים. זה מאוד חשוב כשאתם מדברים על פיתוח שהוא עם מולטי ג'וגרפיס, כן? בסין זה טיימזון אחד, אצלנו זה טיימזון אחר וכך הלאה. Vagrant Managed Machines. אתם לא רוצים בינתיים להיכנס לכלים יותר מסובכים של גוגל ושל פרוביידרים אחרים. אתם רוצים לראות איך זה עובד בפיתוח, איך אתם מייצרים את הסינגל משין בשביל ה-QA, בשביל הדוק שלכם וכך הלאה. אתם לא רוצים עדיין להבחור כלים יותר מתקדמים. זה בדיוק ה-adjustment IT שאתם מכניסים לתוך הארגון. אז מה שקורה, Vagrant Managed Server אומר לכם דבר מאוד פשוט. אני CLI, אבל בעצם אני לא ארים לכם את ה-Virtual Box. אני אקח את כל הסקריפטים, את כל הפלואו שיש לכם, ואני אריץ אותו על מכונה קיימת. זה מאוד פשוט. זאת אומרת, מה שרץ על וירשואל בוקס יכול לרוץ גם בלי וירשואל בוקס. אוקיי? כמו שאתם רואים, בצד שמאל, ככה נראה הדוקר פייל. מאוד פשוט. מה הפורטים שאני חושף החוצה? בעצם, mail test server, זה מה שאני רוצה להעלות. לעומת זאת, בצד ימין אתם רואים את הקובץ שהפיתוח עובד דרכו. הוא אומר, אוקיי, אני רוצה את הפוסטגרס, כן, לא. מה גודל הקלאסטר שלו? וכך הלאה לגבי כל הקומפוננט. זאת אומרת, פיתוח שולט על כל הדבר של הדיפלוימנט בלי לערב אותנו, שזה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד נוח. בואו נדבר שנייה על הרג'יסטרי. בדוקר אתם אמורים לשמור את האימג'ים שלכם. אז יש כמה פתרונות בעולם הנוכחי, כן? יש את הדוקר חאב שיושב בקלאוד, אתם יכולים לעשות אפלוד ודאונלוד, הוא פאבליק. לא עולה לכם כסף. אחד הבעיות שתפגשו זה בעצם זמן up וזמן down. אתם יושבים בארץ, אתם רוצים לעבוד מהר. יש לכם את ארטיפקטורי. ריספקט, יש להם את הדוקר כבר inside בתוך הסלושן, ככה שאם אתם משתמשים בתוך ארטיפקטורי, בתוך הסלושן שלכם, בתוך החברות, כבר נותנים לכם את התמיכה לעשות סטור לאימג'ים כחלק כמו ארטיפקטים הרגילים בתור ארטיפקטורי. אין לכם, ואתם רוצים עדיין לנסות את זה, אתם יכולים להתקין את דוקר רג'יסטרי בפקודה אחת, הוא גם רץ בדוקר קונטיינר, ואז בעצם אתם עושים up and down, אוקיי? ויש גם UI, שזה עוד דוקר קונטיינר, שפשוט מתלבש על דוקר רג'יסטרי, וככה אתם יכולים לעשות search, navigate, delete, ובעצם לעשות management לאימג'ים שלכם. אוקיי, logs for developers, דיברנו. המפתחים רוצים לראות את הלוגים של הטומקאט, או לוגים של ג'טי, אצלם לוקלית על המכונה. אז אני עכשיו מרים וירטואל בוקס, אז זה נמצא שם, ואני מריץ את זה בתוך הקונטיינר, אז הם אמורים להיכנס. מה הפתרון? אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, זה דוקר סטורג'. מה שאתם רואים פה, זה פשוט כל הקונטיינרים עם כל ה-OS שלהם, על הווינדו שלי. אני יכול לראות מה קורה בקיבנה, להיכנס ל-OPT, זה בעצם מה שקורה בתוך המכונות עצמם, אוקיי? מפתח יכול להיכנס, למצוא את הקונטיינר שלו ולראות מה קורה עם הלוגים, לקרוא את הלוגים בלי לצאת בכלל מהווינדוס, שהוא מהקומפורט זון שלו. זה מאוד חשוב. סקריפט מאוד פשוט, בזמן שאנחנו בונים את הווירטואל בוקס, מה שקורה, פשוט התקנו סמבה. התקנו סמבה, רץ סקריפט בסוף, עושה, אומר, מי רץ כרגע?
בוא תיתן לי את הפסים שהיה לסטורג', בוא נחשוף אותו החוצה עם סמבה. לוגים לאנשים יותר מתקדמים שרוצים לחקור התנהגויות במודל של קלאסטרים, כן? ופה אנחנו בבעיה. הלוגים להיכנס ממכונה למכונה זה קצת לא נעיל, אוקיי? אז יש לנו את הסולושן של ELK. הוא חלק מהדב אנביירמנט שלנו. זאת אומרת, האפליקיישן סרבר שלנו, NGINX'ים שלנו וכדומה, מזרימים את הלוגים לתוך ה-ELK, וכמו שאנחנו עושים לדיפלוימנט בפרודקשן, ככה אנחנו עושים לדיפלוימנט על מכונת המפתח. א' כל זה מאוד מקרב את הפיתוח לצד האופרטיבי, שזה מאוד חשוב. הם מתחילים להסתכל על הלוגים, הם מתחילים להכתוב קוויריס שיעזרו להם, אבל אותם קוויריס שיעזרו להם יעזרו גם לאופרטורים בפרודקשן, כי הם בדרך כלל הם פותרים אותם בעיות. בסדר? אז הנושא הזה מאוד מאוד קרב את הנושא, וכמובן אנחנו מדברים על זה שככה זה נראה, פשוט בפרודקשן, על ה-Development Environment, אנחנו רואים את הלוגים זורמים במערכת, אתם יכולים לכתוב את הקווירי שלכם. היום, כשהתחלנו את זה, עוד לא היו את האימג'ים האלה, אז כתבנו אותם לבד. היום אתם נכנסים לדוקר האב, יש לכם דוקר קומפוז, שאני אזרוק עליו מילה, אתם מורידים את היאמל שלו, אתם עושים דוקר קומפוז ELK, הוא מתקין הכל לבד. יש עם זה כמה בעיות, ואנחנו נדבר עליהן בהמשך על דוקר קומפוז, כי הוא עדיין מאוד צעיר והוא סינגל מאשין, אבל נשאיר את זה לסוף. כמובן, אינטגרציה עם ID, זה דוגמה. דוגמה, אני לא יודע עם איזה, לא אכפת לי עם איזה ID עובדים מפתחים שלי, הם פשוט עושים את זה לבד. הם פשוט נכנסים, מוצאים את הפלאגינים המתאימים, הם לא יוצאים מתוך ה-ID, הם שולטים על המכונה הווירטואלית, לעשות לה פאוז, לעשות לה safe state בשביל החקירה אחר כך, וכדומה, כל הדברים בלי לצאת מתוך אינטליג'י. כל הדברים האלה עוזרים לכם בתור אנשים שרוצים להכניס את זה לתוך הארגון, לקחת את הדב לצד שלכם ולהראות להם שאין להם מה להפסיד, הם לא מפסידים כלום ממה שהם היו רגילים, הם רק מרוויחים. דוקר מוניטורינג, אוקיי? דמו, חבל. אוקיי? אז מה שקורה פה, יש עוד קונטיינר שהוא בא ומנטר לי את מה שקורה לי בתוך המכונה. אז בואו נסתכל מה יש על כל ה-VM שלי שאני יצרתי. כמו שאמרתי לכם, כמו שאתם יכולים לראות או לא יכולים לראות כרגע, יש לנו מודולים פלטפורמים, יש אלסטיק סרצ', יש רביט עם קיו וכך הלאה. אז בואו נראה מה קורה עם רביט עם קיו שלנו. אוקיי, זה ה-overview שלו. זה ה-CPU שלו ב-real time. זה ה-usage שלו per core. זה usage breakdown, memory consumption, network, errorים על network. עכשיו, אתם עובדים על הפיצ'ר ואתם מפתחים אותו, אתם כן, לפעמים אנחנו נעדכים על בעיות performance ב-level 0. אנחנו לא צריכים להעביר את זה ל-PCOE. אנחנו מבינים שאנחנו מתחילים להתכון אחד הקומפוננטות ומשהו קורה. פה זה מאוד פשוט לראות את זה, מה קורה, איפה error, מה ה-CPU. אתם יכולים לעשות, להיות, בואו נגיד, PCOE juniors, כבר אצלכם על מכונת פיתוח. אתם לא תלויים באף אחד, אתם לא צריכים את אותם מוניטורים כמו שיש בפרודקשן. יבדקו אתכם לאורך הדרך. בדב אנביירמנט זה אמור להיות אפקטיבי, מהיר ו-available. אז בואו נדבר על continuous integration. אז כרגע ה-continuous integration, החלק הזה מחולק בעצם לשתי חלקים. החלק הראשון שאנחנו אומרים, רגע, אבל יש לנו עכשיו image, יש בו אפליקציה. רביט עם קיו מבחינתי זה הסולושן שלי. אני לא מבדיל בין האפליקיישן סרבר שלי לתורד פארטי שאני מתקין. אנחנו אחראים עליו. אוקיי? אז בעצם יש לנו ארטיפקטים, מי בודק אותם? צריך ליצור continuous integration בשביל לבדוק האם האימג' שלי שמכיל עכשיו פוסטגרס עם גרסה חדשה, הוא בסדר. אז מה שעשינו, בעצם עשינו את החיבור בין גריידל לג'נקינס לדוקר. כמו שאתם רואים, יש שני סקשנים. הסקשן הראשון, בואו נקרא לזה דוקר יוניט טסט, שבעצם מה שקורה, אחרי שיש את האימג' הבודד ששיניתי, בואו ניקח לדוגמה את פוסטגרס, העליתי את הגרסה, אני מעלה את הקונטיינר ומתחיל לבדוק אותו כבלק בוקס. אני מייצר סכמות, אני מייצר יוזרים, אני עושה סלקט, הדברים עובדים, היוניט טסט עבר. אבל אם זה גרנטי, כשאני אכניס עכשיו את הגרסה החדשה של פוסטגרס לתוך האקוסיסטם שלי, האם אני לא אמצא בעיות? אני כן יכול למצוא בעיות. היוזרים שהגדרתי הם לא בדיוק אותם יוזרים.
הזיכרון שהקציתי הוא לא בדיוק אותו דבר. הרוטיישן הוא לא בדיוק אותו דבר, והדברים מתחילים לפעול, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה. אז בעצם החלק השני בא ופותר את הבעיה הזאת. אחרי שאימג' עבר את היוניט טסט, הוא אומר, אוקיי, עכשיו בוא תביא לי אותו, אני מכניס אותו לכל האקוסיסטם שלי, ואני מריץ אליו טסט. והכל דוקר בייסט, כן? זאת אומרת, עשינו קומפוננטה, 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 מכניס אותה, לגריידל יש לייף סייקל מהיצוין, יש כמה אופן סורס פלאגינים שנותנים את העבודה מול דוקר, גם דרך ה-CLI וגם דרך ה-API, ככה שאנשים שמחוברים לבילד, שרגילים לעבוד עם מייבן וגריידל, ממשיכים באותה טריטוריה. יש כלים אחרים, אפשר לעשות את זה עם דוקר, קומפוז ועוד כלים אחרים, אבל אנשים של בילד אוהבים את הדברים שהם אוהבים, וגם הפיתוח הרבה יותר מהחובר לזה, מאשר עכשיו עוד דברים אחרים שהם צריכים להכניס לתוך הלייף סייקל שלהם ולהכיר. אז בעצם יש לנו בעצם עכשיו פה שני סוגי רג'יסטריס. רג'יסטריס בשביל ה-CI ורג'יסטרי בשביל הפרודקשן. מכיוון שאנחנו אף פעם לא יודעים איפה הבדיקות התבצעו, אז אחרי שאימג' עבר את הווריפיקציה הראשונית, מעלים אותו לרג'יסטרי CI, וכשמריצים את הפרודקשן הוא מושך אותם, הוא עושה וריפיקציה ומעלה אותם לפרודקשן. ברגע שהוא מעלה אותם לפרודקשן, המפתחים עושים Vagrant Provision, מה שאומר מאחורי הקלעים, בוא תוריד להכל מחדש ותקים את המערכת מאפס, זה לוקח בערך 3 דקות, 4 דקות, זה תלוי בסטק שלכם, אני מדבר על הסטק שלנו, והכל עובד. הדוקומנטיישן, רוצים לבדוק איך הדברים נראים, איך התרגומים, הם כבר לא צריכים אותנו בשביל הדיפלוימנט, הם לוחצים על כפתור אחד, כל אחד יכול לעשות את זה על המכונה שלו, לקחת מכונה במעבדה ולהריץ אותו תהליך כמו שמריצים פיתוח. אנחנו מאוד רוצים להיות כל הזמן, להישמר על אותם סקריפטים, על אותם פלואים. ועוד סיבה למה עשינו את זה, כי כרגע זה רג'יסטרי, זה עדיין אופן סורס, זה עדיין עוד לא פרודקשן, וה-CI, האינטנסיביות שלו של העלייה וההורדה היא הרבה יותר גדולה מפרודקשן, אז כדי שאנשים שמושכים ועובדים לא ייפגעו מהאינטנסיביות של נטוורק, סטורג' וכדומה, עשינו פשוט ההפרדה, אוקיי? עכשיו, איך דוקר יכול לעזור לנו ל-CI? עכשיו ראינו איך אנחנו בודקים את הדוקר ב-CI, אבל דוקר יכול לעזור לנו מאוד ב-CI. אז אני אתאר לכם את המצב הקיים שלנו, כן? יש לנו חווה של ג'נקינס לב, עכשיו זה לא משנה איפה היא נמצאת, או שהיא נמצאת בתוך הלאפ שלכם, או שהיא נמצאת בתוך האמזון או כל פרוביידר אחר. מתחת יש את האינפרסטרקצ'ר, כן, כשאנחנו מריצים UI טסט לצורך העניין, אנחנו כבר לא עובדים מול מוקים, אנחנו בודקים end-to-end scenarios, customer flows וכך הלאה. וכל זה רץ על ה-shared infrastructure. עכשיו, עם shared infrastructure ב-CI זו אותה בעיה כמו שיש shared infrastructure בשביל ה-developers. פשוט לא עושים אותה כל כך בקלות, כי אין גישה לאנשים, זה רק אנשים של האופרציה מתעסקים בדברים האלה, אבל עדיין, operational cost שלנו הוא מאוד גבוה, ואנחנו לא אוהבים להתעסק ב-maintenance, כן? לעשות high availability, כן לעשות, node אחד ירד, צריך לתקן אותו, להעלות אותו, לשדרג אותו. לשדרג אותו זה לשים עוד דבר בצד, להכניס את זה בערך אופרציה, לפעמים צריך downtime, לפעמים לא צריך downtime. Different cleanup jobs, נכון? הג'נקינס נופל באמצע, מה קורה? הסכמות נהיית Q בתוך האינפרסטרקציה שלכם, הם נתקעים פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית זה out of space, פעם חמישית זה עוד דברים שהם מתחילים להקרות, אז אתם הולכים, אוקיי, בוא נעשה job nightly, נכון? שימחק את הסכמות הישנות של מונגו, שיעשה סכמות הישנות של פוסטגרס, בוא נמחק את הווירשואל חוס של רביט MQ, בוא ננקה את הרדיס, ועוד כל מיני דברים, לכל קומפוננט יש דברים שונים שאתם באים, ומיינטננס ג'וב כזה, יש אותו לכולם, לנו לפחות יש, ומהאנשים שאני מדבר יש אתם לרוב האנשים. Recover process הוא מסוכן, אתם עוצרים פיתוח, במיוחד שהפיתוח שלכם עובד 24 שעות. וכמובן יש הרבה מפתחים שכל אחד יש את הברנד שלו והוא רץ וזה יוצר עומסים ולפעמים זה עומד בעומס ולפעמים זה לא עומד בעומס. בסופו של דבר הפיתוח שלכם לאט לאט נהיה יותר ויותר איטי. אז מה שעשינו, אמרנו בואו נעשה Docker Based Infrastructure Rotation. אוקיי, מכיוון שאנחנו יודעים להעלות את כל הדוקרים עם אותו Vagrant, עם אותו Flow, אז למה שלא נקים אותו בשביל ה-CI? מה בעצם הקלינאפ ג'וב שלו? אני כבר לא יודע מה זה קלינאפ ג'וב בשביל פוסטגרס, מונגו וכך הלאה, זה לא מעניין אותי בכלל. אני מוריד את כל הסטק, מוחק אותו בפקודה אחת ומעלה אותו בפקודה אחת. זה כל הקלינאפ ג'וב שלי. אוקיי? מכיוון שיש איזולציה מוחלטת בין קונטיינרים על המכונות, אני שם את זה על מכונה פיזית אחד. אבל אני רוצה להיכנס לרוטציה. אז אני מקים 4 כאלה. ומה שקורה, ה-CI רץ, כתבנו קוד בג'נקינס, שמה שהוא עושה, כל שעה הוא מחליף את הסטקים. הסטק אחד יוצא לניקוי, סטק שני חדש, בלי שום דאטה, חדש לגמרי, הוא נכנס פנימה.
התחזוקה של זה היא כמעט אפסית. יותר מזה, כשאתם רוצים לשדרג את מונגו בתוך CI, זה מאוד פשוט עכשיו. האינפרסט שיצא להקלין, כשהוא חוזר, הוא כבר חוזר עם מונגו חדש. מכיוון שהוא עבר, הוא עבר CI של הדוקר, והוא כבר פאבלשט בתוך הריפוזיטורי שלכם. מה שנתן לנו אפשרות להכניס את האינפרגאי שלנו לתוך תהליך של הפיתוח. וזה נקודה שלדעתי זה הישג הכי גדול שיש לנו. זאת אומרת, ה-DBM שלנו, כן? ה-DBM שהוא אחראי על מונגו. הוא אומר לי, אדם, תגיד, איך אני בודק מונגו? אז אני אומר לו, בוא תקים בצד, בוא תבדוק, תראה, פה אתה צריך להריץ אפליקציה, בוא נקים לך סביבה. אז הוא בודק, הוא לא יודע מה לבדוק, כי הוא מכיר את הפוסטגרס, והוא לא מכיר בדיוק end-to-end application. עכשיו זה מאוד פשוט. הוא מקים אצלו את כל הסלושן על המכונה, אומרים לו, תקשיב, זה אינטליג'י, אתה מכיר? זה הטסטים, אתה מכיר? בוא תלחס פה פליי. קיבלת ירוק, תחוף לפרודקשן. פרודקשן, אני מתכוון ל-CI, ותפבלש את זה למפתחים. זה הכל. ה-DBM, אנשי רביט, אנשי רדיס, אנשי אופרציה, בתוך הלופ של ה-Development Cycle. וזה מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב. קבוצה אחת עובדת ביחד על אותם דברים ולוקחת אחריות על אותם דברים. Test Execution. אנחנו עובדים הרבה עם סלניום, end-to-end test, כתבנו framework מאוד מפורט, מעל הסלניום הבסיסי, השקענו בזה המון המון המון, משתדרגים מגרסה לגרסה, מכפילים את כמות הטסטים, כבר היום זה 13,000 טסטים, זה כמה ימים של ריצה רצופה, אבל בעצם עשינו קצת over, זאת אומרת, כשהטסט נופל, אנחנו רוצים שהמפתחים יהיו מאושרים ולא יקרו לוגים, נכון? אז מה עשינו? עשינו הקלטה. הטסט נופל, המפתח מקבל סרט. מקבל סרט, בואו נראה את זה שנייה, איך זה נראה בפועל. אז יש את הריפורט החמוד הזה, שאנחנו, כמו שאתם רואים, עם כל הפלואו בשפה אנושית, עם תמונה של אקספשן, הנה נפלנו פה והכל טוב, אבל המפתח אומר, רגע חבר'ה, אני אחלה, אני צריך לקרוא את זה וזה קצת מציק לי, בואו נראה סרט, סרט זה הרבה יותר טוב מאשר לקרוא אפילו את הלוגים החמודים. מה שקורה פה, זה מתחילה הריצה, ואיפשהו פה, אנחנו אמורים ליפול. מתישהו ניפול. קיבלנו אקספשן. אוקיי, איזה יופי, קיבלנו אקספשן. עכשיו, מה שקורה, מבחינת הפיתוח, זה פתרון מצוין. מבחינת continuous integration, זה בעיה מאוד גדולה. כשאתם עושים הקלטה, אתם יכולים להריץ רק טסט אחד, בו זמנית על נוד. utilization של המכונה יורד למטה. כל מכונה שתיקחו, עדיין תוכלו להריץ יותר. ואז בעצם אתם אומרים, רגע, אני רוצה עוד סלניום נודס, אני רוצה להגדיל את הסיפור הזה. אתם מתחילים לייצר עוד VM, עוד VM זה תחזוקה, לא משנה איזה סקריפטים יש לכם. הכי מצוינים, זה עדיין מישהו צריך להריץ אותם, מישהו עדיין צריך לבדוק אותם, מישהו עדיין צריך לראות, לחבר אותם למוניטורינג סיסטם וכדומה, אוקיי? אז אמרנו, רגע, משהו פה לא בסדר, וכבר היינו בתוך דוקר, בתוך dev environment. ואז בעצם בא הרעיון. הרעיון אמר, למה שלא נהפוך את דוקר נוד לקונטיינר? אבל מה זה בעצם יפתור לנו? זה יפתור לנו מכיוון שיש איזולציה בין קונטיינר לקונטיינר, כשהוא מקליט, הוא מקליט רק את עצמו. זאת אומרת, כשהפכנו את דוקר נוד לקונטיינר, אנחנו יכולים להחזיר את ה-utilization הגבוה למכונה, מצד אחד, מצד שני, עדיין להיות מסוגלים לספק את הסרטים למפתחים כשהטסט נופל. זאת אומרת, עם דוקר אנחנו חיברנו, פתרנו את הבעיה של הרקורדינג, ועדיין לא איבדנו שום פונקציונליות. אבל פתרנו עוד דבר, הפצה של סלניום נוד למכונות. אוקיי? פעם היינו צריכים להכניס, שף פאפט ווטאבר, ואם זה וינדוס קצת יותר מסובך, עדיין דויבל. אם זה אנסיבל, בסדר, בואו נתקין אותו עלינו, נתן פלאגין לשם, הכל יסתדר בסופו של דבר. לא צריך את הדבר הזה יותר. נוד זה אפליקציה לכל דבר. מכיוון שיושבת באימג', עושים הפצה, יש לכם אימג' חדש, כמו כל דבר. כמו פוסטגרס, אין הבדל. אבל למה עושים את ההצפה? הפצה, סליחה. Cloud Slang זה דוגמה מצוינת, יש להם תרבות, חבר'ה מצוינים, יש להם, זה open source הדבר הזה, אוקיי? אז מה זה בעצם נותן לכם? הוא בעצם YAML based, זאת אומרת, אתם כותבים את ה-YAML כמו שאתם מגיעים עם כל הסטרקצ'ר, כמו שאתם רואים פה בדוגמה, מאוד אינטואיטיבי, מאוד מאוד פשוט. רגע, אבל אנחנו רוצים משהו יותר מסובך, אנחנו רוצים לחכות שהקונטיינר עלה באמת ולעשות את הוולידציה. בואו נגיד שרוצים להתחבר לקונטיינר ולראות שהפרוסס עולה, לקבל את ה-200 בקורל, מי עושה את הדבר הזה? מישהו צריך לכתוב את זה. אפשר לחבר פה לפה פייתון, מאוד פשוט שבא ובודק את זה.
אוקיי? רגע, שנייה, אבל הוא structured? כן. אתם יכולים לקחת את ה-workflow, לחלק אותו לחלקים מאוד מאוד ברורים, כל חלק על אחראי על הדברים שלו. רגע, אבל אם אני עשיתי את זה ואני רוצה לתרום את זה לחבר שלי, איך זה בעצם עובד? אז הוא reusable. אתם כותבים את הפלואו שלכם, אתם מכניסים אותו לריפוזיטורי או שלכם, או ריפוזיטורי שיש להם הרבה פלואים כבר בתוך גיטאפ, אתם תורמים אותו לקהילה ותורמים לכם בחזרה. אז אם מישהו כבר התקין את הנוד של סלניום, אתם פשוט יכולים לקחת את זה as is, ולא לעבוד על זה, פשוט להריט את זה. הקוד הזה מתוחזק, עובד ויש עליו CI, מן הסתם שהוא נמצא בתוך גיטאפ. קומפלקס נביגיישן. קומפלקס נביגיישן הוא דבר מאוד חשוב, במיוחד שאנחנו מגיעים לעצי ההחלטה. רגע, אני רץ את הקונטיינר, אבל הוא נפל, מה אני אמור לעשות? רגע, זה נוד אחד מתוך שתיים, אז בואו נמשיך. רגע, וזה שני נודים, בואו נעצור. למי לשלוח מייל? התהליכים האלה הם בעצם אופיריישן, אורקסטריישן לצורך העניין, כן? אתם אמורים להיות מסוגלים לנהל את האורקסטרציה בתוך אותם סקריפטים שאתם כותבים. הנה הסולושן. נביגייט, אם אפ, צ'ק ריזלט, אם זה דאון, בואו נשלח מייל, פיילר, בואו נשלח מייל למישהו יותר בכיר, וכך הלאה. זה מאוד פשוט. תיכנסו, תסתכלו, יש להם פה דוכן, הם פנויים לשאלות וישמחו לענות לכם. אז בעצם מה הרווח מכל הסיפור? הרווח מכל הסיפור שהגדלנו את כמות האקזיקיושנים בלי להוסיף אפילו מכונה אחת בודדת פי שתיים, אוקיי? וכמובן יציבות, וכמובן אופרשנל קוסט למעלה, למטה. שנייה, בואו נעשה דמו קצר. מה שקורה כרגע, אני מריץ את ה-Cloud Slang ואני מייצר את ה-Selenium Hub, כולל Selenium Nodes, ב-Digital Ocean. אוקיי? בואו נראה. Success. בואו בשביל הפרוטוקול, אנחנו באמת ננסה להתחבר. כרגע אתם רואים Error, בואו נראה את הקונסול עכשיו. אוקיי, יש לנו סלניום גריד עם שני נודים, אחד של כרום, השני של פיירפוקס. אתם יכולים לשלוט בסקייל, אתם יכולים להגיד כמה נודים נכנסים, כמה נודים יורדים, לעשות אפגריד עם גרסה חדשה, הכל מאוד שקוף ומאוד פשוט. בואו נתקדם הלאה. בואו נדבר שנייה על הדיפלוימנט. דיפלוימנט בעצם, כשאנחנו מדברים על דיפלוימנט, אז המודלים שאנחנו רגילים אליהם, לפחות אנחנו היינו רגילים אליהם, קצת השתנו. כשאנחנו מדברים על מודל של High Availability, ואנחנו מדברים על מודלים שהם Failover, שזה בעצם הדברים החשובים בשביל אנשי אופרציה, הדברים האלה אמורים להתנהל לבד ואמורים להיות שקופים. כמובן שאנחנו אין ומבקרים אותם ורואים שהדברים עובדים וממשיכים לעבוד. הרבה אנשים שואלים, רגע, אדם, למה בעצם דוקר? היינו יכולים לעשות את זה גם בלי דוקר, נכון? לכתוב סקריפט באנסיבל שעושה עושה פופולציה למוניטורים שלכם, אין שום בעיה עם זה. לכתוב איזשהו סרוויס שעושה ברגיסטרציה לסרוויסים, גם אפשר לעשות. אין קשר לדוקר, אוקיי? אז אומרים, מה בעצם דוקר בא ותורם? אז חוץ ממה שהיתרונות שכבר אמרתי לכם, שזה אותו דבר רץ אצלי, וזה אותו דבר רץ ב-CI, וזה אותו דבר רץ לפרודקשן, האקוסיסטם שנבנה מסביב הדבר הזה, אתם ראיתם את הטרנד? הטרנד של היוזיס שלו הוא גודל באלפי אחוזים פר שנה. זה אומר שאנשים משתמשים ואנשים תורמים. כל הדבר הזה מבוסס על לתרום בחזרה ולקבל בחזרה כבר דברים משופרים ובעובדים. אנחנו עובדים המון עם third party שהם סביב הדברים של דוקר, ואנחנו לא מאמינים באיזה קצב הדברים נפתרים. זאת אומרת, אנשים יושבים על השינויים האלה, אנשים מאשרים את הקומיט, הם מתקנים באגים ברמה של יום, אם זה משהו שהוא common, ובדרך כלל תבינו, במה שאתם נתקלים, כולם נתקלים. זה אותו סוג של בעיה. אז בעצם בואו נדבר על ה-deployment stack שלנו. כמובן, דוקר בתמונה, קונסול. זה אותם חבר'ה שכתבו את וגרנט, אשיקורפ, חבר'ה מצוינים, משחררים אטלס, זה גם שלהם, ועוד כלים אחרים נוספים. מה בעצם, מה זה הקונסול הזה? אז בעצם במודל הישן, יש לנו את הקבצי קונפיגורציה, שבקובץ קונפיגורציה, אני בעצם הייתי רושם איפה נמצא הנוד שלי, מה השם שלו, מה ה-IP שלו, מה ה-DNA שלו, וכך הלאה וכל הדברים. מה קורה בפיילאובר? אוקיי, בפיילאובר, אם יש לנו איזשהו לוד בלנסר מהאלפנים, נשאר לנו נוד אחד, אבל אני רוצה לעשות מיגריישן של נוד שנפל, לחקור אותו אחר כך.
שיקום לבד במקום אחר, ואני אמשיך לעבוד. אז מישהו אמור לבוא תכלס, ולחבר אותי לויפ, עם המכונה החדשה, אני מכונה חדשה, אני כתוב את IP חדשה, אני DNS חדש, אני הכל חדש. אז בעצם, זה מה שהיה פעם, ככה עבדנו פעם. המודל שאנחנו עכשיו שואפים עליו, ואנחנו באמצע שהיה לאימפלמנטציה, מבוססת על סרוויס דיסקוברי, כן? קונסול הוא לא היחידי, ETCD, אותה משפחה, פשוט פה יש את ה-UI, והוא מולטי דאטה סנטר, ככה שתוכלו לנהל בעזרתו מספר דאטה סנטרים במקביל, אז בסופו של דבר, מה שקורה, כשהסרוויס עולה לאוויר, הוא פונה לקונסול ואומר לו, תקשיב, קונסול יקר, אני פוסטגרס. מאותו רגע, כל האפליקציות לא יודעת איפה פוסטגרס נמצא. הן פונות לקונסול ואומרים, תקשיב, אנחנו רוצים לדבר עם פוסטגרס. בוא תחזיר לנו בבקשה עם מי אנחנו צריכים לדבר. התשובה חוזרת בצורה שקופה. זאת אומרת, אם מחר אני רוצה לבוא ולהתקין חווה חדשה, אני לא מתעסק בקונפיגוריישן של הקבצים, לא אכפת לי מה השמות של המכונות. כל מכונה עולה, היא יודעת בדיוק מה הרול שלה, היא עושה רגיסטרציה, היא אומרת, אני חושפת את הפורטים האלה, רק פה אפשר לדבר. האפליקציה יודעת עם מי לדבר, אבל נדברת היא ברמת סרוויס, לא ברמת קונפיגורציה. וזה השינוי המשמעותי. השינוי אחר הוא בעצם Key Value Store, יש הרבה כאלה. אבל זה פשוט ביחד, וזה מה שיופי. Key Value Store, כל הקונפיגוריישן שאתם רוצים לשמור ביחד, בדרך כלל שומרים את זה במונגו או בדברים אחרים. אוקיי, זה הכל פה. הכל נמצא פה. Key Value Store שלכם הוא פה. אז אתם יכולים להעביר Key Value Store ולסנכן את כל הסביבות שלכם. אתם יכולים לשלוט מתי לסנכן, מתי לא לסנכן. זה חלק מהדיפלוימנט שלכם. זה, רואים את זה, אפשר לערוך את זה. אנשים מבינים מה הם עושים. זה כבר לא פריבילגיה של אופרציה בלבד. מולטי דאטה סנטר דיברנו, רגיסטרטור, אופן סורס, בן אדם מקסים שרשם את זה, הרעיון שלו היה מאוד פשוט, דוקר קונטיינר עולה, מישהו אמור לעשות לו רגיסטרציה, מי זה המישהו הזה? דוקר לבד כי קונטיינר לא אמור לעשות לעצמו רגיסטרציה, כי זה קצת שעובר את הקונספט של אינדיפנדנסי, וכניסה לתוך הלוגיקה העסקית שלכם. אז מה שעשו חבר'ה בתוך רגיסטרציה, בתוך רגיסטרטור, הם פשוט לקחו עוד דוקר קונטיינר שיושב על המכונה שלכם, והתפקיד שלו, להזין לאיבנטים של דוקר. ברגע שהוא מזהה שאפליקציה חדשה נוספה, הוא אומר, אני כבר אחבר אתכם לקונסול, או לכל דבר אחר, אני אחבר אתכם ל-ETCD, אני אחבר אתכם ל-Sky DNS, לכל דבר. אוקיי? אבל... ועוד דבר שאנחנו מדברים על קונסול, זה בעצם הקונסול טמפלט. אני אחזור שנייה אחורה. מה זה בעצם הקונסול טמפלט? שהמכונה מצטרפת, מישהו אמור להכניס אותו ללורד בלנסר. איך זה עובד? יש תהליך בצד שהוא יושב ומתחקר את הקונסול ואומר, תגיד, משהו השתנה אצלך? יש נוד חדש, יש נוד ישן, מה ההלשק שלו? הוא בריא, לא בריא, אפשר לעבוד איתו, אי אפשר לעבוד איתו. ואז כשהוא מזהה שיש שינוי, אתם מחברים אותו מצד שני, הרגל השנייה שלו בעצם הולכת ללורד בלנסר שלכם. הוא מוציא ומכניס נודים בצורה דינמית. אתם יכולים, אם אתם עובדים עם HA Proxy לצורך העניין, אז יש את HA Proxy Conf, שהוא פשוט מכניס את ה-Conf. אם אתם עובדים עם F5, אז יש REST API שאתם יכולים לפנות דרכו או דרך קובץ קונפיגורציה. הכל up to you. הטמפלט up to you, השליטה up to you, אתם שולטים במצב. דוקר סוורם, אוקיי, אנחנו באמת רוצים, יש הרבה דוקרים, הדברים רצים. מי בעצם עושה את האורכסטרציה הבסיסית? מי מפיץ את האבנטים? מי מפיץ את האימג'ים על המכונות? אז כמובן יש את הדוקר סוורם, שזה כלי של דוקר, כן? כמובן אותו דבר אופן סורס. הוא פשוט יודע להפיץ לפי לוגיקה עסקית את האימג'ים שלכם, שיגיעו למקום הנכון, שיגיעו בגרסה הנכונה, שלוודא את הקשר עם שאר המערכת. הוא כתוב בגו, גם כמו דוקר עצמו, כמו המעטפת העליונה, ככה שאין שום בעיה לפתוח ולהתאים את הדברים לצרכים הפנימיים שלכם, וכמובן לתרום את זה בחזרה לקהילה, אם אין לכם משהו שהוא סודי. Logstash, Logging Service, אותו דבר, כל סרוויס שהוא נכנס. עכשיו, Logstash ו-Elasticsearch גם נכנס לכל הנושא של מנג'מנט של דוקר עצמו. חוץ מזה שאנחנו שופכים את הלוגים של האפליקציה, אנחנו גם לוקחים את הלוגים של דוקר, אוקיי? ואז בעצם אנחנו יכולים לראות מתי קונטיינרים ירדו, איזה ירד, לבנות מאיזה דשבורד,
לחבר את זה יותר מזה למוניטורינג סיסטם, כן? אם אנחנו מדברים על לוקסטש, לסטוקסטש, יש לכם אין ואוט מאוד מאוד רחב. זאת אומרת, אם אתם עובדים עם זאביקס לדוגמה, אז ללוקסטש כבר יציאה לתוך, ללאסטיקסטש יש יציאה ללוקסטש. אתם בונים את הקוויריס בצורה נכונה, אוטומטית הדברים הולכים למוניטורינג סיסטם שלכם. והחיבור הזה הוא מאוד פשוט. אז כמו שאמרנו, מולטי פארם, דיינמיק דיסקאברי, סינגל קונפיגוריישן בשביל כל החוות. אנחנו ניהלנו 4 חוות בפרודקשן, 4 configuration files שונים עם מכונות שונות, אופרציה סבלה בצורה מטורפת. עכשיו, אנחנו עוד לא בפרודקשן, אבל זה הרעיון. אני כבר אומר, אנחנו עוד לא בפרודקשן, אבל זה הכיוון שלנו, אבל זה החווה. ככה אנחנו עושים את זה היום במעבדות שלנו. אוקיי? אז במעבדות שלנו זה כבר לא משנה מה החווה, הכל נמצא במטה דאטה, במקום אחד, dynamic discovery, המכונה עברה, יצרתי מכונה, אני מלא את הקונטיינר, כל השאר מתבצע ברקע. וכמובן, create the deployment abstraction. כל החלקים מחוברים ביחד בצורה אבסטרקטית. Named service. אז הנה דוגמה, ונעבור לשאלות. פעם זה היה ככה. Running console template, אנחנו מריצים את הטמפלט, אתם בונים אותו, אתם יודעים איזה load balancer ומה בעצם התצורה שאתם רוצים לקבל. הדוגמה של HPROXY, זה בעצם בשורה של server node address וכך הלאה, הדברים האלה יפובלישו ככה שאתם לא צריכים להרשום את הדברים. זה go template שאתם פשוט מכניסים. הדבר הזה הולך לקונסול, שואל, אוקיי, אבל ב-load balancer אמורים להיות שמות נכונים. תן לי בבקשה את השמות של, במקרה הזה, של פלטפורמה שלנו לצורך העניין, ואז הוא מכניס את הדברים האלה פנימה. זה שמות של מכונות אמיתיות, זה הכל. מכונה מתחלפת, לא אכפת לאף אחד. דה-רגיסטרציה, ברגיסטרציה עם נוד חדש. אוקיי? אז זה מאוד מאוד שיפר את היום-יום שלנו. אנחנו בצורה הרבה יותר אינטואיטיבית ופשוטה. מספקים כל הסוגים של ה-deployment שאנחנו רק רוצים לכל מיני קבוצות שעובדות איתנו, לדוקומנטיישן, ל-QA, לפיתוח, והם בעצם באים ושולטים בקונפיגורציה. הם לא רוצים ב-high availability, אין בעיה. הם רוצים כ-single node, הכל בצורה בודדת, אין שום בעיה. הם עובדים עם F5, אפשר לחבר. הם עובדים עם HP proxy, אין שום בעיה. אוקיי? זאת אומרת, זה הכל up to you. השליטה היא בידיים שלכם. והדבר הכי חשוב, איך שאתם עושים את זה בדב, ככה אתם עושים את זה בשביל QA, ככה אתם עושים את זה בשביל הדוקומנטיישן, וככה אתם צריכים לצאת לפרודקשן. אוקיי? הצעה, לא להשתמש בכלים שאתם לא משתמשים בדב אנביירמנט, בתהליכים קדימה. ויותר, אני ראיתי את ה... תנסו לא לייצר את הביזנס לוג'יק של הבילט ובדיקות בתוך הג'נקינס עצמו. אוקיי? כי אז אתם תהיו טייטלי קאפלד. אם בן אדם רוצה לבדוק את זה על המכונה הלוקלית שלו, הוא כנראה יצטרך ג'נקינס באיזשהו שלב, כי שם שמורה הלוגיקה שלו. זה קצת לא נכון. אוקיי? תנסו להוציא את זה, להכניס את זה כחלק אינטגרלי לתוך ג'נקינס, כן, אבל שאפשר גם לעבוד עם ג'נקינס, בלי ג'נקינס, מקומנד ליין, מכל מקום שתרצו ואיך שתרצו. אוקיי? נשארו לנו 5 דקות, בואו נדבר על Q&A. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. אם לא נספיק עכשיו, והסשן נגמר עוד כמה דקות, תוכלו לתפוס אותי בחוץ, ואני אשמח לענות על כל השאלות. כן. הכל ברור, עושים את זה מחר. תודה רבה. כן, סליחה. כן, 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 כן. הכיוון של התעשייה, עוד פעם אומר, יש מעט חברות, אבל הן ישנן גם באזור האנטרפרייז וגם באזור של מידל וסמול וסטארט-אפים, שכן, כבר נמצאים עם הדברים האלה בפרודקשן, אוקיי? בכנס של דוקר, החבר'ה של משרד המשפטים או משרד התעשייה של ארצות הברית, שהיינו חושבים שמגלגלים מיליארדים, הם הולכים עכשיו את כל האפליקציה שלכם, הם פרטנר מאוד חזק של דוקר עצמם, ומעבירים הכל לדוקר כדי להיות בפרודקשן. אוקיי, אורקסטרציה, יש לכם מספר כלים, אני אזרוק, אתם תסתכלו, אתם צריכים לראות מה הביזנס שלכם. מזוספר, מרתון, לצורך העניין זה בלונג ראנינג טאסק, עשינו את ה-POC, אתם צריכים להבין שמאוד קשה לנהל אותו, את כל הנושא של הדאטאבייסים, אוקיי? אם יש לכם פייל אובר, מרתון ומזוס לא בנויים להבנות אורקסטרציה מאוד מסומכת ולדעת איזה נוד אמור לעלות ואיזה נוד אמור לרדת,
אוקיי? אז עם זה אתם יכולים להשתמש לקלאסטרים שהם אסינכרונים, לצורך העניין, הם לא תלויים אחד בשני, 20 טומקטים, 80 טומקטים, הוא יחזיק לכם את זה באוויר בצורה מצוינת, אוקיי? יש לכם את סוורם, כמובן, של דוקר, יש לכם את קלאודסלנק, אנשים משתמשים גם באנסיבל, אנשים משתמשים בהרבה מאוד דברים, יש חיבורים בפלאגינים של פאפט, של שף לדוקר, זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש כבר בדברים שהם קונפיגוריישן אצלכם בתוך הארגון, ולהתחיל לעבוד עם זה. אני חושב שהכניסה היא צריכה להיות פשוטה, ואז להתגלגל קדימה על הפתרונות. מה? יש קוברנטיס של גוגל, הם חיברו אותו גם עם מזוס, אבל קוברנטיס הוא מאוד טייטלי קאפלד בינתיים לטכנולוגיות של גוגל עצמם. עובדים על הפרויקט להוציא אותו החוצה, כבר אפשר להריץ. האם להגיד לכם אם זה מתאים לפרודקשן שלכם או ל-CI שלכם או לדב אנביירמנט? זו שאלה שאתם צריכים לענות לבד. כן. הבעיות? אוקיי, אז קודם כל בואו נתחיל עם הבעיות. הבעיות מתחילות בפרפורמנס, כן? אנחנו עובדים עם נאט לצורך העניין, ואז אתם שואלים איפה חשוב לפרפורמנס ואיפה פחות חשוב לפרפורמנס. אז לדוקר אחד היתרונות, אתם אומרים, אנחנו יכולים לעבוד עם נאט או לעבוד בלי נאט, אוקיי? אז כשאתם רוצים להימנע, יש best practices. Storage, שזה הדאטה שלכם, של דאטאבייס ולוגים, לא שומרים בתוך הקונטיינר. מה קורה עם קונטיינר נעלם, הלך הדאטה? לא הגיוני. עושים מאונט לווליום העצוניים. ואז בעצם עובדים עם סטורג' שהוא דדיקייטד והוא בנוי לפרפורמנס של האפליקציה שלכם, אוקיי? מבחינת סקיוריטי, גם כן. איך אתם פונים לתוך פורט לצורך העניין, כן? האם הוא מאובטח, SSL, לא SSL. ההבדל המשמעותי היום כרגע בין VMware לדוקר, שבתוך ה-ESX שלכם, למטה, יש משהו שהוא עושה באמת הפרדה פיזית בין המכונות, ומכונה אחת לא יכולה להכניס מכונה אחרת לפאניק. במקרה של דוקר זה עדיין קיים, אוקיי? אם אתם עושים הרבה קונטיינרים על המכונה, מכונה אחת בכיף יכולה להכניס את כל המערכת הפעלה לקרנל פאניק. זה היה בגרסאות הראשונות של דוקר, עכשיו כבר הרבה זמן אני לא ראיתי דברים כאלה, אבל אתם צריכים לדעת שזה יכול לקרות, אוקיי? הם עובדים על זה כדי לפתור את הסיפור. בסדר, 100%. תודה רבה.